רגע. ראיתי אותך, נטע, כן. שידור ראשון, פעם ראשונה ברדיו, מחזיקה את היד על הלב, ועושה, וואו! למה? מה קרה? זה הדבר שהוא החלום שלי בעצם. זה פתאום שמציבים לך את החלום ככה בהפתעה, בידיים, אתה אומר, וואו, זה כמו שיתנו לילד שחולם לשחק כדורגל, לשחק במנצ'סטר פתאום. לא שאני חושבת שפה זה איזה מנצ'סטר, אבל כשהחלום שלך בא לידיים שלך, זה מאוד מרגש. לא הבנתי, תתני לי קצת רגש. זה מלבד לראות את החיוך ולראות את הוואו שפספסתי לצלם אותו, הייתי כאילו משהו אחר. אני רואה פה המון ילדים, אני רואה פה בני נוער, אנחנו מגדלים הרבה חבר'ה, מצמחים אותם. היה פה פתאום משהו אחר. באת ממקום אחר, מאיפה הגעת? מיובלים. ונחתת אצלנו בירושלים, ותוך, איך אומרים? שעה את ברדיו. תראה, אני מאוד סקרנית לגבי הרבה דברים. כל דבר שיתנו לי לחקור אותו, אני אתעניין בו. יש כאלה שפחות, יש קצת יותר. גלעד קהן הספציפית, שהוא היה הרעיון עכשיו שראיינתי אותו, הוא אדם שאני מכירה, הוא אומן, ובכל זאת סלבריטי. הוא אדם שמוכר. הייתי בכמה הופעות שלו, מאוד אהבתי, וזה מרגש לראיין אותו בכלל כי הוא סלבריטי, ובפרט כי זה ברדיו, וזה דבר שאני מעניין אותי מאוד. טוב, הגעת לכאן בתור שינשינית, נכון? מה זה שינשין? שינשין זה בעצם רשת עבד של שנת שירות. אני עכשיו אחרי י"ב, ואני בוחרת לדחות את השירות שלי בשנה, ובשנה הזאת לחיות בקומונה פה בירושלים, ולהתנדב בכל מיני מסגרות. אחת המסגרות היא פה בבית ספר גבעת גונן, בחטיבה. ומה את רוצה לעשות אצלנו? מה זה רק לקודם? פה בקגן יש מרכז למידה, שאנחנו עושים פה... לא, נושא הרדיו, מה רצית לזרוק לקודם? פה אני רוצה לעשות חוג רדיו, ואני רוצה לעבוד פה עם הילדים, ובאמת לפתח את האייטמים שלהם ואת הכתבות שהם עושים, ולפתח אותם בנושאים חברתיים יותר, שהילדים יחשבו חברתית, שיחשבו מה מפריע לי בירושלים, מה מפריע לי בשכונה שלי, מה אני רוצה לשנות, ודרך הרדיו הם יצליחו לשנות את זה, כי אני מאמינה שתקשורת ורדיו בפרט זה אחד הכלים הכי חשובים והכי גדולים שמגיעים איתם לשינוי.